פורים הקדושים והנפלאים מתקרבים, חז"ל תקנו לנו מצווה והנהגה ערב פורים, לתת מחצית השקל. מחצית השקל מוערך 26 שקל. עמותת קהל תרוק פונה מקרב הלב, מעומק הלב, אנחנו פונים אל הציבור ומבקשים שיעזרו לנו להמשיך את הפעילות שלנו. אנחנו עושים השתדלות ומסירות נפש מאוד גדולה, כל העובדים בעמותת קהל תרוק, שכל אחד שמתכוון ורוצה לתת את ה-26 שקל, שיפנה את זה לעמותת קהל תרוק, ואנחנו מודים לכולם על המאמץ ועל ההשתדלות. אנחנו רוצים להודות לכל מי שעזר ותומך בכל הפעילות שלנו, יישר כוח גדול. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה את כל התורמים ואת כל עם ישראל בזכות המצווה של הצדקה בסייעתא דשמיא ובשמירה עליונה. אמן. בעזרת השם, אם כל מי שרוצה לעזור במחצית השקל, מוזמן להתקשר או לתקשר עם האתר, והתרומות יתקבלו בשמחה. כמו כן, גם רצינו להגיד הודעה, השבוע יצא לאור ספר חדש שלנו על חומש ויקרא. יש פה מי שרוצה, אחר כך יכול יש שם חיזוקים בספר הזה? לא יודע, אני לא זוכר. לפני שבועיים התחלנו ללמוד את הסיפור, הסיפור המעשיות מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. ונזכיר כמה שזכו לי, הגענו לשלב, הרי הבן מלך לא יודע, הוא גדל אצל השפחה, כי המילדת החליפה את הבן מלך עם הבן שפחה. לאחר מכן התחיל לשמע קול בעולם שהיה את החילוף הזה. כי מי יכול להגיד את הקול הזה, מי יכול להשמיע את זה? רק המילדת יודעת מזה. אז היא התחילה לספר את זה, וזה התחיל לעבור מאחד לאחד. אבל באמת, לא יודעים בוודאות. יש אפילו בהלכה מושג שנקרא שמועה. שמועה זה דבר שלא יכולים לדעת בוודאות אם זה נכון או לא, וגם לא יודעים איפה זה יצא. בדרך כלל שמועות, לא יודעים איפה, מה המקור של שמועות. וכך זה גם היה פה, והשמועה הייתה שהבן מלך והבן שפחה הם התחלפו, ובאמת מי שקוראים לו בן שפחה הוא הבן מלך האמיתי והפוך. ואז הבן שפחה, שהוא בעצם בן מלך, כולם מכירים אותו כבן מלך, התחיל לרדוף אחרי הבן שפחה. הוא אמר, יכול להיות שזה יתפשט השמועה הזאת ויקחו ממני את המלוכה. עד שהבן מלך האמיתי היה חייב לברוח. נקודה אחת, קצת, נזכיר קצת מה שדיברנו, כי זה יסודות המציאות שלנו. למעשה, כל הסיפורים, בפרט הסיפור הזה, שהחילוף הזה, זה קודם כל, זה בא מאת השם. זאת אומרת, בורא עולם עשה את החילוף הזה, כי המילדת בסיפור מרמזת על הנהגה של הקדוש ברוך הוא שעשה את החילוף הזה. ולחילוף הזה יש משמעויות מאוד מאוד רחבות ועמוקות בכל המציאות שלנו. שהקדושה שבדי תכלית הבריאה, וכתר הבריאה זה נשמות ישראל כשהן נמצאות בקדושה. בוודאי שזה המטרה של הכל, ובוודאי שזה גם יתקיים. זה תהליך מסוים שיש הסתרה עד שזה יתחיל להתגלות. אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה את ההסתרה הזאת, והוא רצה את החילוף הזה, יש כוח לטומאה, לקליפה, לשקר, לשלוט לפני שמתגלית הקדושה האמיתית, וכך הסדר הוא לעולם. אין בכלליות הדורות, אין בכלליות עם ישראל, ואין גם בפרטיות של כל אחד מאיתנו. ובאמת, זה גם בהרבה מאוד דרגות קורה את הדבר הזה. לכן, נתחיל קצת לראות איך הדברים קורים. בכלליות, אנחנו רואים את המציאות של עם ישראל, שבעולם, בכל הדורות, בעולם, חוץ מדורות מסוימים, תקופות מסוימות, שאז היה בעצם, היה בחינה של גילוי של הקדושה באמת, רוב הדורות, רוב הזמן, עם ישראל מאוד מאוד שפל, מאוד, למעשה בשפלות בעולם. אם נתבונן בזה, הרי הבן מלך האמיתי גדל כבן שפחה, נכון? כמו שרבנו מספר, ולא ידעו. איפה זה קרה בכלליות עם ישראל? כל היצירה וההולדה של עם ישראל, למעשה עם ישראל נוצר בעולם, התגלה בעולם כעם של עבדים.
וכמו שכתוב, עבדים משלו בנו. ומה שחזל והמדרשים והזוהר ועוד ספרים מתארים, איזה שפלות עצומה הייתה עם ישראל במצרים, כשעם ישראל נוצר במצרים. ולכן היה ברור לכל העולם, עם ישראל זה עם נמוך מאוד, שפל מאוד, ואפשר להתעלל בעם ישראל. כך היה, כך זה היה במצרים. יש ספר שמלקט הרבה מדרשים, רק דוגמה אחת, דוגמה. עם ישראל היו משמשים למצרים כעמודים שמחזיקים את הנרות במסיבות שלהם. זאת אומרת, היה להם אירועים חברתיים, אז היו לוקחים איזה, כמה נרות צריך? 10 נרות, צריך עמודים לזה? יש את עם ישראל שיעמוד, היו עומדים ושמים עליהם את הנרות. שמים להם, מדביקים להם על הראש, נותנים להם להחזיק את זה ביד. אז כזה ביזיון וכזה שפלות עצומה עם ישראל היה, וזה הבחינה, והבן מלך האמיתי, הוא בעצם, כולם מחשיבים אותו כבן שפחה. זה בחינה אחת לראות את הדבר הזה. הבחינה הפרטית זה שגם אצל האדם, יש אצל האדם בתוכו, בתוכנו יש בן שפחה ובן מלך. הבן שפחה זה הנפש הבהמית, הבן מלך זה הנשמה האלוקית. ולעולם קודם הבן שפחה, זאת אומרת הנפש האלוקית לעולם קודמת בתוכנו לפני שמתגלית הנשמה האלוקית. גם אפשר לראות את זה בגידול של הילד. מתי הילד מתחיל לקבל את הנשמה האלוקית? בגיל 13. אבל עד גיל 13, בעיקר מי שולט בילד, מה הכוח העיקרי, הדומיננטי השולט? זה הנפש הבהמית. זה עוד בחינה לראות כיצד הבן שפחה גדל, כבן מלך גדל כבן שפחה. זה בחינה פרטית אצל כל אחד מאיתנו. למעשה, הבר מצווה זה היום שבו מתחילה להאיר הנשמה האלוקית באדם. בדור שלנו, כמו שהזכרנו את זה, בדור שלנו זה בכלל לא בגיל 13 בכלל. זה הרבה פעמים קורה בגיל 20, 30, 40, 50, 60 גם זה קורה. למה? כי עד שאדם לא מתעורר בתשובה ולדעת שיש בורא לעולם והתורה האמת, הוא בכלל זה, אין לו הערת הנשמה האלוקית בתוכו. לא, יש לו נשמה אלוקית, אבל היא לא מהירה בתוכו, והוא בכלל לא יודע את זה. ואז מה שמליך ומנהיג את האדם זה הנפש הבהמית. בדור שלנו זה מאוד בתוקף הדבר הזה. זה עוד בחינה של החילוף של הבן מלך והבן שפחה. אפשר לראות את זה גם בהולדה. למעשה ההולדה, אמרנו, עם ישראל כעם נולד בעצם במצרים. אנחנו נולדנו ונוצרנו במצרים, אבל השורש שלנו, שזה האבות והשבטים, גם שם אנחנו יכולים לראות את זה, שלמעשה כל עם ישראל, כל נשמות ישראל יצאו מטרח. מדוע? מי היה טרח? טרח היה, נכון, הוא חזר בתשובה, ואחר מכן הוא בא בגלגול ותיקן את זה בשלמות. אבל טרח, עד שהוא חזר בתשובה, רק אברהם אבינו, הבן שלו, החזיר אותו בתשובה. אבל עד אז, מי הוא היה? היה אחד מגדולי עובדי עבודה זרה. והזכרנו שעבודה זרה זה לא משהו טיפשי, עושים פסל ומשתחווים לו. מה, הם היו כאלה טיפשים? זה, הדורות האלה. זה חוכמה מאוד מאוד גדולה. החוכמה של עבודה זרה זה חוכמה מאוד גדולה. מכני הייתה החוכמה הזאת בעולם, מאיפה התפתחה ומי פיתח אותה. כתוב בזוהר הקדוש בבראשית, זוהר בראשית כתוב שזה היה חלק מהחוכמה שאדם הראשון למד בגן עדן, חוכמת העבודה זרה. ולמעשה זה לא מוכרח להיות עבודה זרה, זה יכול להתהפך להיות עבודה זרה. אז בזוהר הקדוש כתוב שזה נקרא, כל החוכמות שבעולם הן בסוד עץ החיים ועץ הדעת. ובעץ הדעת יש טוב ורע, לכן גם התורה קוראת לזה עץ הדעת טוב ורע. ובעלים, העלים של עץ הדעת זה חוכמת העבודה זרה. אדם הראשון למד את זה שהוא היה בגן עדן. כשהוא יצא, כשהם גורשו מגן עדן, הוא לימד את בני אדם, אבל לא השתמשו בזה לרע. לא היה לזה שום שימוש לרע. עד דור אנוש. דור אנוש היה למעשה הנכד של אדם הראשון, וזה כתוב בפרשת בראשית, ואז אוכל לקרוא בשם השם. בדור אנוש. ובדור אנוש אוכל לקרוא בשם השם. הכוונה, מה זה לקרוא בשם השם? להשתמש בחוכמות של העבודה זרה. התחילו להשתמש בעבודה זרה. העבודה זרה, בכלליות, בלי להיכנס להרבה לפרטים של זה,
זה ידיעה איך להשתמש בכוחות שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה. הקדוש ברוך הוא, בשעה שהוא ברא את הבריאה, אז הוא הטביע כוחות בבריאה. והכוחות האלה, מתי שמגיע הזמן, הם מתגלים לבני אדם. הכוחות האלה מתגלים לבני אדם, ואז בני אדם יכולים להשתמש בהם. עכשיו, באמת אפשר להשתמש בכוחות האלה גם לטובה. לא חייבים להשתמש בזה לרעה. אבל יש בזה ניסיון מאוד גדול. לכן זה נקרא קליפת נוגה. קליפת נוגה זה שאפשר לתת את זה לטוב ואפשר לקחת את זה לרע. לדוגמה, דוגמה מאוד פשוטה. אדם יש היום כל הנושא של המדיה. זה גם חוכמת, כל חוכמת המדע, הטכנולוגיה, זה גם כן מהבחינה הזאת. נמשכת מהבחינה הזאת. ואפשר להשתמש בזה לטוב. אדם יכול שיהיה לו רכב, יכול להיות שיהיה לו מכשירים, ועד רבה. הוא ישמע שיעורי תורה עם הרכב, הוא יישא לעשות מצוות, ללמוד תורה, להתבודד וכן הלאה. אז משתמשים בעצם בזה לטובה. אבל אנחנו יודעים גם כמה משתמשים בזה לצד השני, ללא טוב. למה? כי יש בזה אפשרות להשתמש לטוב וללא טוב. אבל השורש של עבודה זרה הוא יותר גבוה מהמדע ומהטכנולוגיה. הוא ידיעת הכוחות הרוחניים הקבועים בבריאה. שלמעשה זה ידיעת השורש, זה לא רק, אבל השורש שלהם זה ידיעת כוחות הכוכבים והמזלות. יש בזה חוכמה עצומה ומופלגת מאוד מאוד בדבר הזה. והזכרנו את זה קצת בעבר, כתוב בזוהר, בתיקוני הזוהר, כתבי רבנו הארי, כתוב שמי שיודע את החוכמה הזאת יכול לשלוט על כל העולם בידיעת הכוחות. זה סולם, זאת אומרת, יש בזה הרבה דרגות בדבר הזה. ומהחוכמה הזאת, למעשה, משם תרח היה אחד הגדולים בעבודה הזאת. נמרוד, הוא היה שר החשוב של נמרוד, ונמרוד היה מאוד מאוד גדול בחוכמה הזאת, שזה, הוא לקח את כל זה לעניין של המרד. נמרוד לקח את כל העניין הזה של המרד. תרח היה אחד השרים הגדולים שלו, ואברהם אבינו נולד בעצם בתרבות הזאת, במציאות הזאת, בבית הזה, בבית של תרח. אז למעשה זה עוד בחינה של הבן מלך האמיתי שנולד אצל השפחה, בעצם אצל העבד שאברהם אבינו. לכן אברהם אבינו בעצמו לא ידע את האמת. רק היה לו, איך הוא זכה, באמת איך הוא זכה לדעת את האמת? כי היה לו השתוקקות מאוד עמוקה פנימית לדעת את האמת. ומשמיים בודקים את האדם, בודקים את הרצון של האדם, כמה הוא רוצה באמת את האמת, ואז מגלים לו את זה. כי למעשה צריך סייעתא דשמיא בדברים האלה, בפרט כמו המקרה של אברהם. מאיפה, הפוך, אברהם היה חכם גדול מאוד בכל החוכמות של הכוכבים והמזלות. כתוב שלאחר מכן הוא היה גדול החכמים באותו הדור. רק שאברהם משתמש בכל זה לצד הקדושה. כי כל דבר בזה אפשר להשתמש לטוב או לצד השני. זה כל זה זה בחינות, כל זה זה בחינות של הבן מלך האמיתי כגדל כבן שפחה. אמרנו כמה דוגמאות לראות עד כמה זה מקיף את כל המציאות שלנו, למעשה הנקודה הזאת. זה מאוד מעניין שבתרח, שאביו של אברהם אבינו, כל נשמות ישראל היו כלולות בו. הכל יצא ממנו, מתרח. הוא התגלגל בתור איוב אחר כך? כן. עכשיו, איך יצאו ממנו כל נשמות ישראל? היו לו שלושה בנים לתרח. ארן, אברהם ונחור. מאברהם ודאי שיצא עם ישראל. זה אנחנו ודאי יודעים שיצא עם ישראל. אבל נחור היה אביו של בתואל, ובתואל היה אביו של לבן, שמשם יצאו כל האמהות. נשים לב. חוץ משרה. שרה, אתם יודעים מאיפה יצא שרה. אבל רבקה הייתה הבת של בתואל, אחות של לבן. ולאה ורחל, בילה וזלפה, הבנות של לבן. שימו לב, בענף הזה יצאו בעצם כל נשמות ישראל מצד האימהות. חוץ משרה, שרה הייתה הבת של ארן. זאת אומרת, ארן היה אח של אברהם מהצד השני. בכוונה אמרנו בסדר הזה, כי זה ככה סדר, זה סדר נכון. הסדר הזה, אז ארן היה מצד ימין של אברהם, ממנו יצא שרה. קודם כל שרה יצא ממנו. לאחר מכן, גם לוט. לוט ושרה היו אחים. שניהם היו, נולדו מהרן.
מילות יצאו המון מואב, שמשם יצא רות המואביה ונעמה המונית, שהם היו נקראות בזוהר הקדוש, בפרט רות, אמא של מלכות. מלכות דוד, מלכות המשיח, יצא מהענף הזה. זאת כל נשמות ישראל יצאו בעצם מהענף של תרח. זה שוב פעם, איפה הם גדלו, איפה השורש שלהם? בבית של תרח. מה זה הבית של תרח? הבית של השפחה. של העבד ושל השפחה. כי העבודה זרה, זה הבחינה של השפחה. ולכן, בהרבה מאוד בחינות אנחנו רואים איך זה מתקיים, הבחינה הזאת, וכל דור ודור למעשה מברר רובד אחר בבית העבד ובית השפחה, והדור שלנו מברר בעצם את המקום הכי נמוך. זה הסוד העקביים, זה הסוד העקבית הדמשיכה. לכן גם אנחנו רואים את כל הכוח של היצר הרע. ואז אם אין סיוע משמיים לדבר, הבן מלך לא יכול לברר את זה. ולמה הוא לא יכול לברר את האמת? כי הוא גם לא יודע. הוא לא יכול לברר את האמת, לא בגלל שהוא לא רוצה או מתרשל, הוא פשוט לא יודע בכלל שהוא בן מלך אמיתי. הוא נולד, הוא לא יודע בכלל שהוא בן מלך אמיתי. וכמו שאמרנו, בדור שלנו רואים את זה. לכן יש גם הלכתית את המושג שנקרא תינוק שנשבע בדור שלנו. זה לימוד זכות גדול מאוד על הדור שלנו, הדבר הזה. וגם אצל אברהם, לולא הסייעתא דשמיא של אברהם אבינו, גם הוא לא היה יכול לדעת שיש בורא לעולם. או אחרת, אם לא היה סייעתא דשמיא, אברהם אבינו גם היה עובד עבודה זרה. אז הבחינה הזאת, זה נקרא שמתחיל להישמע קול בעולם. כשמתחיל להישמע קול בעולם, אז מתחיל להיוודע שבעצם הבן שפחה, מי שכולם קוראים לו בן שפחה, הוא בכלל לא בן שפחה, הוא בן מלך. בזמן הזה, גם לבן מלך האמיתי לא ברור לו שהוא בן מלך. הוא פשוט לא יודע אם הוא בן מלך או בן שפחה, פשוט רוטפים אחריו. כמו שנראה תכף, רוטפים אחריו, הוא צריך לברוח ולעבור את מה שעובר. אבל הוא לא יודע, הוא בעצמו לא יודע מה האמת. רק בסוף הסיפור, הבן מלך אומר, אחרי כל הסיבובים והגלגולים, הבן מלך אומר, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי. אז יש, בתוך הסיפור יש שלושה זמנים או שלושה מצבים. מצב שהבן מלך האמיתי לא יודע שהוא בן מלך. לאחר מכן הבן מלך יודע שיש אפשרות, אולי הוא הבן מלך, וזו התקופה של הספק. עד ובסוף הסיפור זה הוא יודע שהוא הבן מלך האמיתי. השלוש בחינות האלה הן שלוש בחינות מאוד כלליות, מאוד מאוד כלליות, שרואים אותן בהרבה מאוד בחינות את הדבר הזה. ונגיד רק במשפט שזה מאוד קשור גם למושג ש מובא הרבה הרבה מאוד בספרי המקובלים, שנקראים עיבור ימניקה גדלות. עיבור זה הוא לא יודע בכלל שהוא הבן מלך אמיתי. יניקה זה הזמן של הספק, והגדלות זה עכשיו, הבן מלך אומר, עכשיו אני יודע שהבן מלך האמיתי. זה רק הזכרנו שזה מאוד מובא בספרי המקובלים. אצל עם ישראל, למעשה, בכלליות עם ישראל, שעם ישראל היה במצרים, הם לא ידעו שהם הם לא ידעו בכלל שהם קשורים להיות בן המלך האמיתי. היה לעם ישראל ידיעה מסוימת, אבל לקראת סוף הגלות, בדור האחרון לפני יציאת מצרים, זה כבר היה בערפל גדול מאוד מאוד כל הדבר הזה, וזה כנגד התקופה שהוא בכלל לא יודע שהוא בן מלך. ביציאת מצרים ובמתן תורה התחילה השמועה. זה השמועה. עכשיו פה ומתי יהיה, מתי זה יהיה הזמן שעם ישראל יגיד, כן, אנחנו הבני מלך האמיתיים, זה יהיה בהתגלות משיח צדקנו. עכשיו, לכאורה פה יש מקום קצת להתבונן. עכשיו, לא ברור לנו שאנחנו בני מלכים, אנחנו לא יודעים את זה? למה זה נקרא עדיין הזמן של הספק? מדוע זה נקרא הזמן של הספק? אדרבה, עכשיו זה, אנחנו יודעים, אנחנו הבני מלכים האמיתיים. אדם קצת יתבונן, קצת יעיין, קצת ילמד את היסוד הזה, אנחנו נראה, ודאי, עם ישראל זה תכלית הבריאה. ואז נבין גם, כן, נכון, יש גלות, יש בלבול, אבל בסדר, אנחנו לא מתבלבלים, אנחנו לא מבולבלים. אבל זה לא מדויק הדבר הזה. כשהבן מלך אומר, אני בן מלך האמיתי, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי, זה בירור ודאי שקורה לו, ואין לנו עדיין את הבירור הוודאי הזה. איפה זה מתבטא, הבחינה שאין לנו את הבירור הוודאי הזה? שבלב שלנו עדיין אין שלמות קבלה של הבן מלך האמיתי. בשכל אנחנו יכולים להגיד הרבה תורות,
הרבה ראיות, הרבה משמעויות שהעם ישראל זה העם הנבחר. וזה אמת, להגיד את דברים אמיתיים. ודאי שזה טוב, אבל זה עדיין לא השלמות. מתי זה יש שלמות לדבר הזה? רק שהאדם משלים, מקבל בלב בשלמות, אין עוד מלבדו. עדיין אין לנו בלב בשלמות, אין עוד מלבדו. שלמות בלב זאת אומרת שאדם כבר לא מחובר בכלל מהצורך שלו. הוא יכול להיות מחובר עם העולם הזה, אבל הוא כבר לא צריך את העולם הזה לחיות, לשמחה, לאושר, לתענוג. אנחנו עדיין כן צריכים את העולם הזה, כי מצד הלב עדיין, הבן שפחה עדיין נמצא אצלנו בלב. וזה היצר הרע בעצם של העולם הרגשי, של התאוות שלנו, שאנחנו עדיין מקושרים, מחוברים עם העולם הזה. כל הבירור, כל קושי הבירור הוא בבחינה הזאת שיש שמועה כזאת בעולם, אבל עדיין אין אמיתות. זה בעצם, או בהסתכלות נוספת, זה תארת הלב, לתאר את הלב מכל הנגעים שיש לנו בלב. כי אנחנו יכולים להגיד שאנחנו לא אוהבים את העולם הזה, הלוואי. אני מוכן לוותר על מיליארד דולר רק שיקחו ממני את אהבת העולם הזה שעדיין יש לי. זאת אומרת, אנחנו עדיין כן מחוברים בלב עם העולם הזה, וכל העבודה שלנו זה שזה זמן השמועה, זה זמן השמועה. וידעת היום והשיבות אל לבבך, כי השם הוא האלוקים. עכשיו, באיפה זה מתבטא שאין לנו שלמות בלב, או איפה אנחנו יכולים לראות את זה? בכלליות זה במידות ותאוות. אנחנו לא יכולים להגיד, הלוואי שהיינו, בעזרת השם, אני מאמין, עד הבוקר זה יכול לקרות, אני מאמין, לא עד הבוקר, עד חצות. זה יכול לקרות שאנחנו כבר נקבל בשלמות את זה, אבל עד שלא יתגלה משיח צדקנו, עדיין אנחנו בעצם באיזשהו מקום מבולבלים בנקודה הזאת, כי אנחנו כן מחוברים עם העולם הזה, כן מחוברים עם אהבת העולם הזה, ומקבלים חיות מהעולם הזה. הראיה, קודם כל שיש לאדם תאוות, ברגע שיש הנפש הבהמית עדיין היא בתוקף, יש לה תוקף עדיין לנפש הבהמית, וגם במידות שמתבטאות ומתגלות בעצם בלב שלנו, בעולם הרגשי שלנו. כי ברגע שאדם עדיין יש לו כעס, קנאה, הקפדה, זאת אומרת הלב שלו עדיין לא שלם עם הקדוש ברוך הוא. כי כל המידות האלה מגלות חוסר שלמות בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כי האדם, כשאדם השלם, כשאדם זוכה לשלמות, על מי הוא יחס? ועל מה הוא יחס? מישהו ביזה אותו? אז מקסימום הוא מרים טלפון, אם זה אפשרי, באותו רגע מרים טלפון לפקיד בנק, לראות אם אפשר לעשות לו זה, אפשר לעשות איזו העברה ליהודי שביזה אותו. כי האדם השלם ירצה מיד לתת מתנות, למי שמבזה אותו. למה? כי כל ביזיון זה אור אלוקי. למה לוותר על זה? למה לוותר על אור אלוקי? הפוך. הצדיקים במדרגה כזאת, שיש להם אהבה ותאווה לביזיונות. עכשיו למה? באמת, למה צריך אהבה? יש כמה סיבות לזה. אבל אחת הסיבות, זה שמעתי לפני שנים מהאדמו"ר מפורסוב. אמר שככל שהצדיק זכה להזדכך מהבן שפחה שבתוכו, ברגע שהוא מקבל ביזיון, באותו רגע הוא מקבל אור אלוקי. אז הוא מתגעגע לאור האלוקי, הוא כוסף לאור האלוקי. אדרבה, הוא רוצה שמישהו יבזה אותו. למה? כי באותו רגע, והיו צדיקים שהיו עושים מילתא דשטותא, עד היום יש, שעושים מילתא דשטותא כדי שיבזו אותם. כי באותו רגע שמבזים אותם, הם מקבלים את האור האלוקי. אם אתם זוכרים, פעם, סיפור שמעתי מהאדמו"ר, הוא סיפר לי לפני הרבה שנים. היה יהודי צדיק מאוד בירושלים, קראו לו רב אברום אהרונוביץ'. יצא לה, והיום זה כבר לא משווקים את זה, אבל לפני 25-30 שנה הוציאו עליו ספר, אחרי שהוא נפטר הוציאו עליו ספר, קראו לזה אברהם עבד השם, ספר ירוק, אז היה מאוד נפוץ. אז האדמו"ר סיפר לי, הוא היה מאוד מיודד עם רב אברום, הם היו ידידים מאוד טובים. הוא סיפר לי שיום אחד הוא היה מושפז, הוא היה בגיל בן 75, הוא היה בבית חולים, והיה שם בן אדם לא הכי בריא בנפש, והשאיר אותו לרגע כמה דקות לבד, את רב אברום. הוא לקח כיסא, עלה על הכיסא, אותו אחד הזה, והשתין על רב אברום. אז אחד התלמידים של החסידים של רב אברום היה שם, הוא נכנס, הוא היה מזועזע. אבל אמר, התמיהה הכי גדולה הייתה לי, ראיתי כזה אור על הפנים שלו, של רב אברום. לא הבנתי מאיפה האור הזה. זה, שאלתי, אז הוא אומר, כבוד הרב, בסדר, הוא מעורר בנפש, אבל מה איתך? מאיפה יש לך כזה אור? הוא אמר, אז ככה הוא אמר לו, וזה האדמו"ר סיפר לי, רב אברום אמר לו,
הרגשתי ריחות של גן עדן. זה היה, הוא הרגיש שהם נוזלים מגן עדן, מהם נוזלים מן הלבנון, הדבר הזה. אז עכשיו, איך זה יכול להיות? כי כשאדם מחובר עם הפנימיות של ההנהגה, אז הוא בכל צער וביזיון, הוא מיד מרגיש שהוא מחובר עם האור האלוקי שיש שם. ראיתי חידוש מאוד יפה של ספר שהזכרנו אותו כמה פעמים, זה נקרא מנחת יהודה. רב תימני מלפני 250 שנה, השם שלו זה הרב ג'ספן. הספר מאוד, מאוד יפה, זה על סדר פרשיות השבוע. אז פרשה השבוע, הוא מביא שם איזה נקודה, אומר, כתוב, והנשיאים הביאו את אבני החושן ואבני האפוד. זה היו אבנים טובות, אבנים טובות. אז כתוב, המדרש רבה שואל, ומאיפה היה לנשיאים אבני חושן ואבני אפוד? זה מרגליות, אבנים יקרות, מאיפה היה להם את זה? אז כתוב במדרש רבה, זה ירד במן, ורק הנשיאים ואנשים גדולים בעם ישראל קיבלו את האבנים האלה. אז הוא שואל שאלה כזה, הוא שואל שתי שאלות. הרב ג'ספן שואל, ואחד יודע, הוא שואל שתי שאלות על המדרש הזה. הוא אומר, דבר ראשון, הוא אומר, למה רק הנשיאים ואנשים גדולים בעם ישראל קיבלו את האבנים היקרות? ודבר נוסף, הוא אומר, היה המדרש, היה צריך להגיד, ירדו עם המן. ובמדרש כתוב, ירדו במן. אז הוא אומר, למה הלשון הזה ירדו במן? תגיד, ירדו עם המן. זה לכאורה יותר מדויק. אז הוא אומר, ויש לפרש על דרך הרמז. הוא מפרש על דרך הרמז. הוא אומר, המן היה ניסיון מאוד גדול של אמונה לעם ישראל. זה עד כדי כך שאמרו, קצה נפשנו בלחם הקלוקל הזה. עכשיו, באמת למה? כשהמן ירד לפי התפילות של האדם, לפי ההתחזקות של האדם. זה כל אחד עבר שם ניסיון לא פשוט. קודם כל, איפה ירד המן? בפתח של הבית או נצטרך ללכת לחפש אותו באיזשהו מקום? זה היו צריכים לפעמים, לא היה זכות, היו הולכים לחפש את המן. איפה ירד המנה שלנו? דבר נוסף, גם משמיים נתנו להם כל פעם תחושה חדשה, אין שום ודאות שזה ירד מחר. כל יום זה היה בעצם יורד מחדש. ראיתי שכתוב שאם לא היו עושים את העגל, הם היו רואים איך המן מסודר להם כבר לכל הדורות, לכל השנים. הם כבר היו מקבלים השגה. אבל השם נתן להם כל הזמן לפקפק מחדש, כל פעם להתחזק באמונה מחדש בנקודה של המן, כל פעם מחדש. כתוב, המדרש אומר שזה היה תיקון לחטא העגל. חטא העגל זה גם האמונה, תתקנו את זה, שכל יום תצפו מחדש. עכשיו, היו כאלה שאלהם בכלל ספקות אם זה ירד מחר. מי אמר שזה ירד? איפה אפשר לראות כזה דבר? הרבה פעמים, כל אחד מאיתנו מוצא את עצמו, לא יודע מה אוכל למחר. מי ידע, מחר יהיה פרנסה, אולי לא יהיה פרנסה, יהיה אוכל, לא יהיה אוכל. זה כל פעם מנסים אותנו מחדש בדבר הזה. אז הנקודה הזאת, אז הוא אומר, אז הוא מסביר המנחת יהודה. אבל נשיאים ואנשים גדולים בעם ישראל ידעו שבכל ניסיון יש אבנים טובות. וזה הכוונה, מצאו במן. בתוך הניסיון של האמונה במן, הם מצאו אבנים טובות ויקרות, והבינו שעל ידי הניסיון אדם יכול לקבל מתנות גדולות מאוד. לכן הנשיאים, משם הם קיבלו את האבנים הטובות. אמרנו דוגמה לדבר, זה להוריד את זה לאיזשהו הלכה למעשה בעניין מסוים. כתוב, יש שתי מקומות בחז"ל, שכתוב חידוש מאוד מעניין. זה כתוב בגמרא, במסכת מגילה בירושלמי, ובזוהר הקדוש, פרשת כי תישא, דף קצ"א, עמוד ב'. בשתי המקומות האלה כתוב, משה רבנו קיבל מגילת אסתר בהר סיני. תנאים ואמוראים מעידים, משה רבנו קיבל את המגילה בהר סיני. עכשיו, זה חידוש גדול מאוד, שמגילת אסתר למעשה ניתנה למשה רבנו כבר בהר סיני. המפרשים של הירושלמי שואלים שאלה, אם משה קיבל את מגילת אסתר בהר סיני, למה הוא לא נתן את זה לעם ישראל? הוא הסתיר את זה מעם ישראל, הוא לא גילה את זה לעם ישראל. למה הוא לא גילה לעם ישראל? אז כתוב, יש כמה תירוצים לדבר הזה, יש כמה מהלכים להסביר את זה, אבל יש מהלך אחד מאוד מעניין. הרי אמן כתב את האגרות להשמיד, להרוג ולאבד, זה היה ביוד ג' בניסן בשנת הגזרה. זה היה 3 שנים לפני שהתחילו לבנות את בית המקדש השני.
הגזרה הזו. בתאריך זה ג' אלפים 405, בי' ג' בניסן, המן הפיל פור להשמיד להרוג ולאבד. למעשה, בתת זין בניסן, שזה יום הראשון של חול המועד פסח, תעלו כבר את המן. זאת אומרת, כל הגזרה הייתה שלושה ימים. הגזרה הייתה מאיימת מאוד. עם ישראל היה, זה כתוב במגילה, והיו שושה נבוכה, זה היה פחד מאוד גדול מהגזרה הזאת. זה לא היה פשוט. הם הרגישו שם כמו לפני השואה. לא, כמו בשואה, לא כמו לפני השואה, כמו בשואה. אחד הדברים שאנחנו יכולים לראות עד כמה זה היה חמור אצל עם ישראל באותו זמן, זה שאסתר קיבלה את ההודעה, היא לא ידעה, הייתה בארמון. אז היא קיבלה את ההודעה, זה היה בי"ד בניסן בבוקר, בשעה שהיא שרפה את החמץ. היא שרפה את החמץ, ואז שליח, התח, שליח של מרדכי, בא והודיע לה על הגזרה הזאת. אז היה דין ודברים, דו-שיח בין מרדכי ואסתר, ואז הוא אמר להם, לא תלכי לחשברוש לבטל את זה, את ובית אביך תובדו. ואז מה היא אמרה לו, אסתר? אם כן, צומו עליי שלושת ימים, וגם אני ונערותיי נצום כן. עכשיו, היא אמרה להם, ומרדכי קיבל את הבקשה הזאת של אסתר. הוא היה אב בית דין, היה ראש החכמים. הבית דין שהיה בשושן, גזרו שלושה ימים צום. עכשיו, כשהיא אמרה, צומו עליי שלושת ימים, ממתי לצום שלושת ימים? ממתי מתחילה התענית שהתכוונה? מה? מיד. מיד, עכשיו, מיד, מיד זה, מיד תגזרו את זה. ואז היה בעצם הפעם היחידה בהיסטוריה שחכמי ישראל בשושן, והיה נזכור, היה שם כסדר גודל של 20,000 איש, רק 20,000 יהודים, רק בשושן. בעצם החכמים גזרו תענית בערב פסח, שזה כולל גם את ליל הסדר, ולא עשו ליל הסדר באותה שנה. באותה שנה בשושן, ועד איפה שהספיקו להודיע, שושן והסביבה, הודיעו לבטל את ליל הסדר. זאת אומרת, חכמים ביטלו אכילת מצה, שתיית יין, כל הליל סדר, ביטלו את כל הליל סדר. עכשיו, רק אומרים את זה, זה באמת שאלה גדולה, למה הם עשו את זה? נבין שבעצם שהמן גזר את הגזרה, עכשיו אנחנו בניסן, למתי הוא גזר את הגזרה? הפור, איזה חודש יצא לו? עוד 11 חודש. אז אם יש לך עוד 11 חודש לפעול את הביטול של הגזרה, למה ביטלתם עכשיו את הזה? למה עכשיו ביטלתם את ליל הסדר? על גזרה שתהיה עוד 11 חודש. מכאן אני אומר, אמרנו את זה רק ללמוד עד כמה הם התייחסו בחומרה, עד כמה הם ראו את זה כגזרה נוראית, את הגזרה של המן. זה לא היה דבר פשוט. אם ביטלו ליל הסדר, ומרדכי אומר לאסתר, יש לך עוד 11 חודש, אתה רוצה שהיא תפעל אצל אחשוורוש, למה אתה שולח אותה מיד? ובאיזה לשון הוא שולח אותה? אם לא תלכי, את ובית אביך תובדו. עכשיו, ללכת לאחשוורוש בלי רשות, ידוע, זה סכנה, כמו שכתוב במגילה. רק מכאן אנחנו אומרים את זה כדי לראות עד כמה היה הגזרה כל כך מאיימת על עם ישראל. והיו שושה נבוכה. היה שם אבל נוראי. כל מקום שהדבר של הגזרה הגיע, היה אבל נוראי בעם ישראל. הם לא ראו שום דרך, לא ראו שום דרך להינצל מהגזרה הזאת. אבל כמה זמן זה היה, הגזרה? מה? שלושה ימים. בשלושה ימים האלה, עם ישראל, כמה הוא התחזק בתשובה? איזה תשובה עצומה התחזק עם ישראל בשלושה ימים האלה, עד שהגמרא במסכת מגילה אומרת, קיבלו את התורה מחדש. שכל ההתחזקות שהייתה בשושן, זה היה קבלת התורה מחדש. קיימו וקיבלו, קיימו מה שהם קיבלו בהר סיני. אומרת הגמרא, ממרא ידועה, בהר סיני קיבלו את התורה מיראה, ועכשיו קיבלו את זה מאהבה. זאת אומרת, בבחינה הזאת, זה אפילו היה יותר גבוה. הקבלת התורה בשושן הייתה יותר גבוהה מקבלת התורה בהר סיני. כמו שהגמרא במסכת מגילה אומרת את זה. על פי זה, נתבונן. מה גרם לעם ישראל להגיע לכזאת תשובה עצומה? מה היה הסיבה שעם ישראל הגיע לכזאת התעוררות של תשובה עצומה? בעצם, הגזרות כל כך היו מאיימות ומפחידות, עד שהם גרמו לעם ישראל להתעורר בתשובה כל כך עצומה, שחז"ל אומרים שכוח התשובה שהיה לעם ישראל בימים האלה, היה יותר גבוה, במירת קבלת התורה, יותר גבוה ממתן תורה.
זה כתוב, אז זה המפרשים אומרים, משה רבנו לכן לא נתן את המגילה לעם ישראל. כי אם הוא היה נותן את המגילה לעם ישראל, הוא היה נותן את המגילה לעם ישראל, ברגע שהמן היה מודיע שיש גזרות, ולעם ישראל יש את המגילה, היו נניח מתקנים פעם בשנה, פעמיים, שלוש פעמים בשנה לקרוא את המגילה. היו מכירים, היו יודעים, חלק מהספרים שלנו זה מגילת אסתר, קיבלנו את זה בהר סיני. כשהמן היה גוזר את הגזרות, מה עם ישראל היה עושה? אילו משה רבנו היה נותן את המגילה לעם ישראל. היו לומדים, בתי מדרשות, בישיבות, כוללים, היו לומדים מגילת אסתר כסדר. מה עם ישראל היה עושה בשעה שהמן היה גוזר את הגזרות? לא, מה פתאום? לא ממשיך כרגיל. כל הזה, מנגל, ריקודים, כולם יוצאים לרחובות מריקודים מרוב שמחה. למה? כי הם יודעים שכתוב פרק אחד אחרי זה, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהם הבסוניהם. ומודכה יצא מלפני המלך. אנחנו עכשיו עולים לעליות הכי גדולות שלנו. הם היו מחכים כל הדורות, מתי יתקיים שיבוא הטיפש הזה המן, ויגזור את הגזרה, ואז אנחנו מיד לזה. זה היו דורות מחכים לדבר הזה. אז כתוב במפרשים, שלכן משה רבנו לא נתן את מגילת אסתר לעם ישראל. כי אם הוא היה נותן, לא היה בעצם את המציאות של הסתרת פנים הגדולה הזאת, וההתעוררות הפנימית של התשובה לא הייתה אם עם ישראל היו, יודעים את מגילת אסתר. זה יסוד עצום הדבר הזה, שכל הסתרה שאנחנו עוברים זה שלושה ימים. מתארך קצת, אבל זה בעצם זמן, זה זמן שמשמיים לא מגלים לנו כבר את הישועה שכבר מוכנה. כי ברגע שאדם הולך עם אמונה, תמיד הישועה כבר מוכנה. אבל לא מגלים לנו, כי אם יגלו לנו, לא יהיה לנו את כל ההתעוררות של התשובה והמלחמה של האמונה, אין לנו את כל לא יהיה לנו את הבחינה הזאת. לכן, מפה אנחנו רואים שבעצם, זה באמת דברים מאוד עמוקים. שההרגשה שאדם עובר במקום של החושך, זה למעשה כמעט כל העבודה והבחירה, והלב של העבודה של האדם היהודי זה בזמן הזה. לכן פורים הוא כל כך גבוה, נמשך ממקום כל כך גבוה, שהיה ניסיון כל כך גדול, והישוע הייתה כל כך גדול. למעשה זה מגילת אסתר. מה זה מגילת אסתר? גילוי ההסתרה, גילוי סדר ההסתרה לכל הדורות, לכל המצבים. זה תמיד הולך על פי המהלך הזה ועל פי היסוד הזה. אז תמיד, לפעמים אני אספר את זה, גם פה סיפרנו, אבל כל פעם שאני רואה את הגמרה הזאת, את הזוהר, אני נזכר בסיפור שהיה לי עם נחמן. ברוך השם, יש לי בן נחמן. זה היה לפני 7 שנים, הוא היה בן 3.5-4. אשתי אמרה לי, אבא, לך תביא לו מעדנים. עכשיו, החנות בקולת הייתה רחוקה 50 מטר מהבית, אפילו פחות מ-50 מטר. אז טוב, שמתי את הכובע וירדתי. שיחקתי איתו, ירדתי. הוא התחיל לבכות, מה זה, בחיות הוא בכה. עד שלא הייתה ברירה, אשתי לקחה אותו. ואני אומר לו, נחמן, תדע לך, אתה סתם בוכה, זה לחינם. הבחייה שלך זה לא, היא סתם בחייה לחינם. הוא לא קיבל. למרות שהסברתי לו, הוא היה ב3.5, אני חשבתי שבגיל הזה כבר אפשר לקבל כאלה דברים, אבל הוא חלק עליי בנקודה הזאת. לא קיבל. אז אמרתי לו, נחמן, אני הולך להביא לך מעדנים. וירדתי, אשתי לקחה אותו על הידיים, פיסה אותו. כמה זמן לקח לי ללכת לחנות מכולת להביא את זה? 5 דקות לא עברו. נראה לי ש4-5 דקות עברו. כשהגעתי, הבאתי לו מעדנים, הוא מאוד שמח. אמרתי לו, אתה רואה שאתה סתם בכית לחינם? אתה רואה? זה סתם, זה בחייה לחינם, אתה בכית לחינם. ואז הבנתי דבר גדול מאוד. אנחנו לא מבינים שכל פעם שהקדוש ברוך הוא מסתיר פנים מאיתנו, הוא רוצה להביא לנו מעדנים. רק לא צריך לשקוט, לא צריך להיבהל בדקות האלה, זה כמה דקות. כמה ימים, כמה שבועות, כמה חודשים, כמה שנים, אבל הכל זה רק מעדנים. זה הכל רק בשביל להביא לנו עוד מעדנים. נהפוך הוא. אם זה הרבה זמן, זאת אומרת שזה כנראה, זה לא רק מעדנים. צריך להביא פה, כן, צריך להביא גלידות ועוגות. העיקר זה לחכות את הזמן הזה. זה היסוד הגדול. ואז, זה הזמן של אצל ה... בזמן הזה, בעצם זה נקרא זמן שיש שמועה. השמועה הזה עדיין לא שלם לנו בלב, הנקודה הזאת.
ואנחנו נלחמים מאוד על וידעת היום והשיבות אל לבבך. זה כל העבודה שלנו למעשה, זה לשיב אל הלב, ואז כל תלאות העולם, כל הסיבובים, כל מה שקורה לנו, כל החיים שלנו, זה בשביל הנקודה הזאת. אבל מכיוון שאנחנו לא יודעים, בעצם מה מהות המסכים שיש לנו. יש לנו מסכים על הלב שלא נותנים לאור להגיע, זה חומות מבוצרות שלא נותנים להעיר את זה בתוך הלב. אנחנו לא מכירים את המהות שלהם, אנחנו לא יודעים איפה זה נמשך ומה הנקודה שלהם. וברגע שאדם מתעורר, מתחיל להתעורר לנקודת האמת, אז מיד משמיים, בפרט אם הוא מקורב לצדיק האמת, מיד משמיים מתחילים להניג אותו, כל החיים שלו מנהיגים אותו, זה נקרא הסיבובים, שהקדוש ברוך הוא והצדיק האמת מנהיגים אותנו, כדי להגיע אל הנקודה האמיתית, זה להאיר את האור בתוך הלב. זה תורה למד, זה משרה דסקינה זה נקרא, אז שם הרבנו אומר, שכל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא נקרא סיבובים סיבובים, וכדי להאיר בתוכנו את נקודת האמת. בגמרא, יש במסכת יבמות, יש שאלה שנקראת, מה הדין של בת הצרה. זה שאלה בדיני יבמות, קצת טיפה מורכבת, אבל האם בת הצרה מותרת או אסורה? ואז הגמרא מספרת שבאו ושאלו את ארקינס בן דוסה. ארקינס בן דוסה, הוא היה אח של רבי חנינא בן דוסה, הוא היה חכם גדול מאוד וחריף מאוד, מאוד מאוד חריף. אז הם רצו לדעת מה דעתו בדין של צרת הבת. רבי עקיבא בא לשאול אותו, אז מה הקיפו בשאלות. שאלו אותו שאלות סביב, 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 עד שאמרו, הגיעו לזה, שאלו אותו, כבוד הרב, מה הדין של בת הצרה? סליחה, זה בת, צרת הבת, סליחה, זה לא בת הצרה, כי יש בת הצרה, אבל זה צרת הבת נקרא. זה מושג ביבמות, הדבר הזה. אמרו, מה הדין של צרת הבת? אז הוא מיד הבין, הוא אמר, היא מותרת. ומיד הוא הבין. אז הוא אמר לו, רבי עקיבא אתה באת לשאול אותי. הוא אומר, עדיין לא הגעת לרועי הבקר. בחוכמת רועי הבקר עדיין לא הגעת. צריך להבין מה הוא אמר לו, הדבר הזה. אז רבנו אומר, שמה זה יקיפו בשאלות להגיע לצרת הבת? צרת הבת זה צרת הלב שלנו. שעדיין במצוקה מהנפש הבהמית שיש בתוכנו. יקיפו בהלכות ובשאלות, זה כל מה שמנהיגים אותנו, כל הסיבובים שמנהיגים אותנו להגיע לצרת הבת. לתקן את הלב שלנו מהצרה שיש בתוכנו, כי הבת זה הלב. הבן זה המוח והבת זה הלב. לתקן את הלב שלנו מצרת הבת. זה, אז רבנו מסמיך את הסיפור הזה בגמרא, בעצם על ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. לכן, הרבה פעמים אנחנו לא מבינים בכלל, מה רוצים מאיתנו? קוראים לאדם כאלה הנהגות, כאלה פתאום עולה, יורד, מסתובב לדרום, הולך לצפון. עושים סיבובים בכדור הארץ. וכל הסיבובים בכדור הארץ זה לתקן את צרת הבת. ברגע שאדם מקושר עם הצדיק, בפרט אם אדם מתפלל, אדם מתבודד, ובאמת רוצה את נקודת האמת. ברוך השם, אנחנו בני מלאכים, אנחנו רוצים את נקודת האמת. ברגע שאדם רוצה את נקודת האמת, ובפרט, כמו שאמרנו, בפרט עם מקושר עם רבנו, אז מיד מסובבים את כל החיים שלו לבירור צרת הבת. ואין לנו שום מושג, אין לנו שום מושג מה אנחנו צריכים לעבור בשביל לברר צרת הבת. לכן צריך הרבה לבקש מהקדוש ברוך הוא שזה יהיה ברחמים. כי האדם לא יודע בכלל איפה יטלטלו אותו. יש רמז לדבר, אומר לדבר, כתוב בקורבן חטאת. חטאת, כל קורבן היה נתינה של הדמים על המזבח. בקורבן חטאת, זה קצת שונה משאר הקורבנות. זה למעשה הקורבן החדי שלכל קורבן יש סדר נתינת הדמים על המזבח. נתינת הדמים זה היה תיקון מאוד גבוה בדיני הקורבנות. והקורבנות זה תיקון הנפש הבהמית. אז זה הבן שפחה. אז החלק המרכזי מאוד בתיקון הנפש הבהמית, הקורבנות זה היה אחד התיקונים הכי גבוהים בנקודה הזאת. ובתוך עבודת הקורבנות, נתינת הדם על המזבח הייתה מאוד מאוד משמעותית. זה היה פועל פעולה מאוד משמעותית. גם הלכתית רואים את זה וגם בפנימיות. אז איך היו נותנים את הנתינת הדם של קורבן חטאת? אנחנו אומרים את זה בבוקר. זהו מקומה של זבחים. אז ארבע מתנות על ארבע קרנות. אז איך כתוב במשנה?
עלה בכבש, הוא בנה לקרן דרומית מזרחית, אחר כך מזרחית צפונית, אחר כך צפונית מערבית, ואחר כך מערבית דרומית. שימו לב, הכהן בעצם היה עושה סיבוב על גבי המזבח למעלה, היה עושה סיבוב, ובכל פינה היה נותן את הדם. אז יצא שבעצם הוא מקיף את כל המזבח ונותן את הדם. מה זה הבחינה הזאת? כי השור של הנפש בעמית זה מהדמים האחורים שבתוכנו. והדמים האחורים הם התפזרו בעולם. זה הניצוצות של כל אחד מאיתנו שהתפזרו בעולם, וזה כל המיני רצונות שיש לאדם. יש לאדם רצונות לפעמים מאודו, לפעמים מתאילנד, לפעמים מברזיל, זה הכל בכל העולם התפזרו. על ידי נתינת הדם על גבי המזבח, הכהן היה אוסף את כל הרצונות, כל הדמים האחורים שלנו למזבח. הכל היה בעצם מתוקן על ידי הבחינה הזאת. בקרוב יהיה קורבנות חטאת, אז נזכה לזה. אדם יראה, כשהיה מביא קורבן חטאת, אחרי זה היה מרגיש אור אין סוף מאיר לו. כי הכהן היה אוסף את כל הדמים האחורים. אז למעשה זה המאורעות שעוברים עלינו, זה המאורעות שעוברים עלינו בחיים, ואנחנו צריכים לדעת, אין לנו שכל להבין את זה. אין לנו שכל להבין את עומק התיקון שיש בכל המאורעות שלנו. מדוע? כי אנחנו לא יודעים איפה הקלקול ואיפה הפגם, וממילא אנחנו גם לא יודעים איך צריך להיות התיקון. לפעמים יש לאדם, למשל, רצונות מאוד חזקים לקדושה, והוא מרגיש כאילו מונים אותו מאוד מאוד משמיים, כל מיני מניות. לפעמים לא רק מונים אותו, לפעמים גם נותנים לו מכות, זורקים אותו בכלל לכל מיני מקומות. כי האדם לא יודע לפעמים שהוא צריך לתקן נקודה של גאווה. והנקודה של הגאווה מתוקנת על ידי זה דווקא הפוך, שעושים לו מניות גדולות, והוא לא מתייאש, אז הוא מתקן, זה נסירה לגאווה. זה בחינה של נסירה לגאווה. ביזיונות וכן הלאה. אז זה כל תקופת השמוע. כל התקופה של השמוע, זאת אומרת שאנחנו צריכים לתהר את הלב, זה לנסר את היצרה מתוך הלב שלנו, זה כל זה בעצם כל המהלך של התיקון של התשובה, וזה החלק הכי חשוב. ואז הבנו מספר שהבן מלך היה צריך להיות מגורש. הגירוש של הבן מלך זה שלב ראשון. ברגע שמגרשים את הבן אדם, אדם צריך לדעת עכשיו הוא מתוקן. מה זה הגירושין? הגירושין זה שמטלטלים את האדם מהיציבות של המציאות שלו. באופן טבעי, כל אחד מאיתנו רוצה שיהיה לנו מסגרת מסודרת, קבועה, שלכל אחד מאיתנו איזה סדר מסודר. האדם מטבעו שואף לסדר, הוא שואף לקביעות. אנחנו לא, אין לנו זה, כוח כל כך הרבה להיטלטל בחיים. ובפרט שאדם, אתה אולי בגיל 16-17 עוד רוצים לרוץ לכל מיני מקומות עם אופנועים וכן הלאה. אבל אחר כך זה עובר, אדם כבר לא רוצה את זה, אין לו כוח בשביל ההרפתקאות האלה. הוא רוצה קצת יישוב דעת, הוא רוצה קצת, הגירושים זה מרחיקים את האדם, מטלטלים את האדם מהיישוב הדעת. עכשיו, הטלטלה היא לא חייבת להיות טלטלה גשמית. יכולים לשלוח לו מישהו שיטלטל אותו נפשית. כל הגירושים זה בעצם מגרשים את האדם מהמקום שלו. מתי זה מאוד קשה, הגירושים, מתי זה ניסיון מאוד קשה? כשאדם, כבר ברוך השם מבין, רוצה את הטוב, רוצה את האמת, ולא נותנים לו להיות בתוך הטוב והאמת הזאת. מטלטלים אותו בתוך הטוב והאמת הזאת. אז הוא לא מבין. ברוך השם, דוגמה, קמתי בית, אני רוצה חיים עירת שמיים, תורה, ומטלטלים אותו שם מטלטלות. הטלטלות זה הגירוש של הבן מלך. זה זמן הגירוש של הבן מלך. ואז הבן מלך אומר, פה אנחנו סיימנו נעשה בפעם קודמת, הבן מלך אומר, ממה נפשך, בכל צד שאני אסתכל, לא מגיע לי זה, להיות מגורש. למה? הבן מלך אומר ככה, אם אני בן מלך אמיתי, בוודאי שלא צריך לגרש אותי. ואם אני בן שפחה, אז תנו לי לחיות כבן שפחה. לא, אני לא ביקשתי מלוכה. בארבעים הם מתחילים להגיד שאולי אני הבן מלך אמיתי. אני לא ביקשתי זה. אם אני בן שפחה, תן לי לחיות כבן שפחה. אם אני כבן מלך, תן לי לחיות כבן מלך. למעשה, השורש של ההנהגה הזאת זה מתבטא ומתלבש בכל מיני מצויות. אבל מה השורש של הדבר הזה? השורש של הדבר הזה זה שזה הנפש הבהמית או הנשמה האלוקית. הנפש הבהמית, אדם אומר,
אם אני נפש בהמית, תן לי לחיות כמו, עשה לי את החיים של הנפש הבהמית. ואם אני נשמה אלוקית, בסדר, תן לי את החיים של הנשמה האלוקית, תן לי תורה, תאיר בי תפילה, מצוות, מעשים טובים. מה, איפה הקושי הגדול? שהרבנו אמר, פעם הלך פעם גלח. יום אחד הוא רק רוצה להיות בגן עדן עם רבי שמעון בר יוחאי לתקן את העולם, ולמחרת הוא רוצה לנסוע לאיזשהו פסטיבל באיזשהו מקום בעולם. הטלטלות האלה בין הנפש הבהמית, זה בעצם אומר כביכול מה אתם רוצים ממני. עכשיו צריך לדעת שרבנו אמר את הדבר הזה, הכוונה שעובר את זה על כל יהודי, בהכרח עובר עליו הטלטלות האלה, חייב כל יהודי לעבור את זה, כל אחד לפי הבחינה שלו, לפי השורש שלו, אבל כל אדם חייב לעבור את הטלטלות האלה, מהגדולים ביותר עד הקטנים ביותר. כמובן, על כל אחד זה עובר בדרכו ולפי שורש נשמתו. אפילו רבי שמעון בר יוחאי, מה רבי שמעון בר יוחאי עשה? למד וישב ולמד תורה במסירות נפש, אחד מגדולי חכמי התורה, פתאום הרומאים מתחילים לרדוף אחריו ולגזור עליו גזרות. אמנם ודאי שאנחנו לא יודעים את הבחינות של רבי שמעון בר יוחאי, מה הם עברו, מה רבי שמעון ורבי אלעזר עברו. אבל זה דוגמה לבחינת הגירוש. מגרשים את האדם, 13 שנה, היה צריך להיות קבור בחול, וללמוד תורה שהוא קבור בחול. רבי שמעון בר יוחאי צריך, מגיע לו ללמוד תורה בחול? אחד מהצדיקים הכי גדולים בכל הדורות. יוסף הצדיק צריך לשבת 12 שנה בבית האסורים. כל זה קושיות, קושיות על ההנהגה. מי גדול ממשה רבנו שהקשה את הקושיות על הקדוש ברוך הוא? שאל את הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה, שהוא ראה את רבי עקיבא. הקושיות נובעות בעצם מבירור, מבירור הנפש הבהמית והנשמה האלוקית, והם יורדים ממקום מאוד כל כך, ההנהגה הזאת שמבררת את זה, זה מקום כל כך גבוה, זה כל הקושיות שיש לנו בחיים בעצם. כל מה שלא מובן לנו בחיים זה נובע מהגירוש הזה ומההנהגה הזאת. ואז רבנו אומר, והבן היה רע בעיניו. היה רע בעיניו, ונקרא את הלשון שלו, וחרה לו הדבר מאוד לבן, לבן הנעל, לבן המלך, על אשר נתגרש ממדינתו בחינם. נשים לב, כל מילה של רבנו מאוד מדקת, בחינם. כי מה זה, למה בחינם? לא מגיע לי. כי הסתכל בעצמו, למה, אבל מה מגיע לי זאת להתגרש, שיגרשו אותי? אם אני בן המלך, בוודאי אינו מגיע לי זאת. ואם אני בן המלך, גם כן אינו מגיע לי זאת להיות בורח בחינם, כי מה חטאי? מה עשיתי? תנו לי לחיות, אם אני בן שפחה, תנו לי לחיות כבן שפחה. מה זה הטלטלות האלה? והרע לו מאוד. עכשיו, אם נתבונן, מה הרע לו בעצם? כי הרבה נאמר פה, והרע לו מאוד. מה הרע לו מאוד? מה? הוא מרגיש שנעשה לו עוול. כי זה מה שהרבן אומר. הוא הראה לו מאוד. ועכשיו, כפה זו פסקה כל כך עמוקה ויסודית. הוא מחמת זה לקח את עצמו אל השתייה והלך לבית הזונות ורצה לבלות בזה את ימיו, להשתכר וללך בשרירות ליבו, מחמת שנתגרש בחינם. פה הרבן אומר פה דבר נורא מאוד. הוא אומר, כל נקודת המרד מולידה הפקרות. זאת אומרת שיהודי לא מתפתח ההפקרות בגלל שזה, הוא לא יכול לעמוד בזה או שזה, זה. יהודי מתפתח ההפקרות כי קשה לו על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה השורש הפנימי בעצם של כל הירידות שלנו, הדבר הזה. והקושי זה שאדם לא מבין למה השם מנהיג אותי. בעצם פה זה הניסיון הכי גדול של האמונה. אז זה הניסיון הכי גדול של האמונה זה, זה במקומות שקשה לנו לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ואנחנו לא מבינים מה בורא עולם רוצה מאיתנו, פה זה ההכנעה וההתבטלות להנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה בעצם הדבר הכי גבוה. עכשיו, בפרט עכשיו, לא מבינים כלום. לא מבינים כלום, וכל הזמן להתחבר עם הנקודה, בורא עולם עושה את הכל לטובה. למרות שאנחנו לא מבינים מאורעות כאלה נוראים, העולם מתהפך, כל הטוב עבור שקורה היום, ואנחנו רואים, זה כל יום רק הולך כל יום זה רק הולך ומתגבר, הטוב עבור. אבל העבודה, הלב של העבודה, זה הנקודה הפנימית, אנחנו לא מבינים כלום, אבל אנחנו מאמינים
בורא עולם מנהיג את, את, את הכל לטובה. וזה היהלומים, זה האבנים הטובות והמרגליות שמצאו אנשים גדולים בעם ישראל בתוך המן. זה בכלל הניסיונות, המן, זה כלל הניסיונות שעובר בכלל ובפרט על כל אחד מאיתנו. ברגע שאנחנו מתאמצים מאוד להתחבר עם האמונה, עם, להאיר לנו בתוך הלב, שכל מה ששם עושה הכל לטובה, כמה שזה נראה לנו נורא וכן הלאה, אבל הכל לטובה, שאנחנו מתחברים עם הנקודה הזאת, על ידי זה אנחנו זוכים לקלוט את האבנים העיקרות, את מקבלים את כל המתנות הכי גדולות בחיים ובעולם, מקבלים מהנקודה הזאת. אבל בהכרח מתעורר מרד, זה בהכרח. כל אחד מאיתנו יש לו את נקודת המרד, ונקודת המרד זה נקודת הכעס, ההקפדה. עכשיו, על מי כועסים? אם האדם מספיק פתוח עם עצמו, אז הוא מבין שהוא כועס על הקדוש ברוך הוא. אם האדם קצת ביישן, לא נעים לו, אז הוא מוצא מישהו לחוס עליו. מי שנשוי זה בכלל לא בעיה. זה בכלל לא בעיה. ואם יש ילדים, אז אפשר גם לחלק את זה על כלל המשפחה. אם לא, החברים, בעבודה, שנפגשים, לא משנה. תמיד, מה, לא נמצא מישהו לחוס עליו? נוציא עליו את כל הכעסים. כמו שהזכרנו הרבה פעמים, שהרב דסה כותב במכתב אליהו, שורש כל הכעסים זה כעס על הבורא עולם. אז פה למעשה רבנו מלמד אותנו כמה דברים. א', יש כעס, יש מרד, יש אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. התיקון של זה, זה שיהיה לנו הנהגה שלא נבין אותה ואת מהותה, ואנחנו נסכים עם ההנהגה הזאת, נקבל. אז על ידי זה אנחנו מנסרים את כל החלקים הרעים שיש בתוכנו. זה תיקון כל כך גדול, שזה ממש עושה נסירה לכל הרע שבתוכנו, עד חטא אדם הראשון. הדבר הזה, זה נקודה שלישית, שבהכרח נכשלים בדרך. זאת אומרת, אי אפשר להגיע ישר לשלמות, שלזה אלא צריך ליפול ולקום. מה זה ליפול ולקום? לכעוס, להצטער, לעשות תשובה, לקום על הרגליים ולהמשיך, כי זה עבודה של הרבה מאוד שנים. זה הרבה שנים לזכך את הלב מנקודת המרד. ודבר נוסף זה, לפעמים אנחנו רואים שכל התאוות, כל התאוות וההפקרות שיש בתוך האדם, השורש הפנימי שלהם זה בעצם נקודת המרד. המרד הוליד את ההפקרות הזאת. אז לכן, עכשיו זה כבר מציאות בתוכנו, כי כבר, אנחנו כבר פה גלגולים וכן הלאה, הרבה, זה כבר מציאות בתוכנו. אבל כמו שאדם צריך להילחם כנגד התאוות המיותרות, התיקון הפנימי של התאוות זה בעצם בתיקון נקודת המרד. ככל שאדם זוכה לתקן את נקודת המרד, ממילא הוא יראה שהוא לא נמשך אחרי העולם הזה. כי כל המשיכה אחרי העולם הזה זה שורשה, זה נקודת המרד. ואז רבינו ממשיך ואומר, והבן הנעל שנתגרש, הבן מלך האמיתי, ועשה מה שעשה ובזבז מאותיו, פעם אחד יצא לבדו לטייל והניח לשכב, ובא לו על דעתו מה שעבר עליו. וחשב, מה זאת עשה לאלוקים? אם אני הבן מלך, בוודאי אינו ראוי לי זאת. ואם איני בן המלך, גם כן אינו מגיע לי זאת. להיות בורח ומגורש. ונתיישב בדעתו, עד רבה. אם כן, שהשם יתברך יכול לעשות כזאת, להחליף את הבן מלך ושיעבור עליו כנל, אם כן הייתכן מה שעשיתי, וכי כך היה ראוי לי לתנהג מה שעשיתי, והתחיל להצטער ולהתחרט מאוד על המעשים הרעים שעשה, ואחר כך חזר למקומו וחזר על השחרות. אך מחמת שכבר התחיל להתחרט, היה מבלבל אותו המחשבות של חרטה ותשובו בכל פעם. פה רבנו אומר לנו דבר נפלא מאוד. רבנו אומר שיש שלב, וזה בעצם, זה סיוע משמיים. זה צריך להיות סייעתא דשמיא. בהתחלה זה חייב להיות התעוררות מלמעלה. שהבן אדם אומר, מגיע. הרי בעצם הפנימיות של המהלך זה מרד, כעס. אני לא בורא עולם, אני לא מקבל את ההנהגה שלך. יש שלב שעוזרים לאדם משמיים ליישב את דעתו ולהגיד, אם הקדוש ברוך הוא הנהיג אותי בכזאת הנהגה, האם ראוי לי ככה להתנהג? וברגע שאדם רק חושב את המחשבה הזאת, מיד מתחיל להיפתח לאדם דרך חדשה. ברגע שאדם מתחיל להתחבר עם נקודה, זה רק התחברות ראשונה, ניצוץ. זה בורא עולם מנהיג את הכל לטובה, ואז
אז ככה ראוי להתנהג, ואם לא הבנתי, אז מה? אז מה, אני אמור להבין את הכל? הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם שנבין את הכל, לא עכשיו, לעתיד לבוא, עכשיו אנחנו לא מבינים את הכל. ברגע שאדם רק מתחבר עם הנקודה הזאת, כל מן דוד רחמנא ליטב עביד, מיד מכניסים את האדם למסלול חדש בחיים. כל המציאות שלו בכלל משתנית, ברגע שמכניסים את האדם לזה. למעשה, שורש כל הרפואות זה להתחבר עם הנקודה הזאת. הכל מתחיל להתרפות מהדבר הזה, ורבנו אומר, כמו שפעם רבנו אמר לרבי נתן לדייק כל מילה בסיפורי מעשיות, פעם אחד יצא לבדו, רואים, זה יסוד, איפה מתחברים, הלכה למעשה, בנקודת ההתבודדות, מתחילים להתחבר עם הנקודה שהכל לטובה. זה לברר שלא לחוס על העולם, בנקודה של ההתבודדות, ונתיישב בדעתו, שזה רבנו קורא להתבודדות יישוב הדעת, זה ליישב את הדעת, ליישב את הדעת. אני אומר שהדרך האפשר שיש פה עוד רמז. הרבה אנשים מרגישים שמאוד קשה להם להתבודד, כי אנחנו לא רגילים להנהגה הזאת. אז רבנו אומר, פעם אחד יצא לבדו לטייל. לפעמים טוב לצאת להתבודדות לטיול. לא להגיד, אם אדם יגיד, אני יושב יוצא להתבודד, אז אני אעשה א', ב', ג', ד', היצרה... עד שהוא יגיע למקום שהוא רוצה להתבודד, יעמיד לו שם את כל החיזבאללה. היום יראו 100 טילים בבוקר. על הדרך שלו יראו 100 טילים בדרך. אבל אדם לא צריך, אדם צריך להיות חכם ולדעת, ולהגיד, אני לא הולך להתבודד, אני הולך, בפנימות המחשבה לדעת, אני הולך להתבודד. אבל, אז זהו, רק לדעת איזה בנקודה פנימית דקה, אני הולך לטייל. מה הרע ללך לטייל? אם יש אופניים, טיילים במקום שאין אף אחד, ברגל, לא משנה, קורקנט, רכב, לא משנה איך, להיות לבד, כי רבנו אומר, לבדו לטייל. למה אנחנו אומרים את זה? כי היצר הרע כל כך עובד על הנקודה של ההתבודדות, הוא סותם את המוח, סותם את הלב, אדם אומר, אני לא הולך להתבודד, אני, יש לי הנהגה כל יום ללכת לטייל חצי שעה, יש לי עד הבית שלי יער יפה, פארק, אני מאוד אוהב לטייל שם, משום מה אני אוהב בחצות לילה לדוגמה. לא חייב, אבל חצות לילה אני אוהב לטייל שם. יש לי איזה, אני אוהב לטייל. אז הוא באמת, מהטיול הזה לבדו, יכול לצמוח טובות מאוד גדולות. כי אפשר לבלבל. אז הוא אפילו לא מבין שאנחנו מבלבלים אותו. תדעו לכם, אפשר לבלבל אותו. היה לי חבר, לפני שנים, הוא מאוד רצה לקום חצות. היה לו איזה עניין, התעוררות גדולה מאוד לקום בחצות. אבל הוא אומר, הייתי מתעורר. אומר, אני הרגשתי כאילו הגיעו טנקים לתוך החדר. אתה רק תקום מהמיטה, אנחנו דורסים אותך. לא יורים עליך, דורסים אותך. מה, לא, לא נתנו לי. כאילו מישהו שם עליי הזיקים, לא נותן לי לקום מהמיטה. עכשיו, כל פעם היה, אומר, יום אחד, אמר, פתאום נפל לו ככה, רעיון נפל לו. אומר, אני לא קם עכשיו לזה, ללמוד, להתפלל. אני רעב, אני קם לעשות סעודה. הוא אומר, אני מתחיל במחשבה שלי, לפרט איזה סעודה אני עכשיו הולך להכין. הוא אומר, זינקתי מהמיטה בקלות. זה הכל היה קל. מה אכפת ליצרה? אתה רוצה לקום חצות לעשות סעודה? עד רבה, אני אעזור לך. אני אעזור לך גם בתפשילי, בטעם טוב. אז צריך לדעת שלפעמים יש כזה בחינה להרים על היצרה. אפילו שאנחנו רואים את זה עכשיו בהתגליה, כשאדם עובר את זה, היצרה שוכח. הוא גם לא חושב שזה הולך, שמישהו מקשיב לדברים האלה. הוא אומר, פרסלים הם שוגעים, מי מקשיב לדברים האלה? אבל אנחנו צריכים לדעת, יש הצעה כזאת. אז פה זה רבן אומר, לטייל. ולמעשה, כמו ששורש הפגם, הירידה, הנפילה, זה הכעס והמרד, היא קבלת ההנהגה, כך גם כנגד זה, שורש התיקון זה המחשבה טובה. מה זה מחשבה טובה? בורא עולם, אני לא מבין למה הנהגת אותי ככה, אני לא יודע, לא מבין שום דבר, אבל אתה יודע. אני מקבל את זה שזה הכל לטובה. באותו רגע שאדם מתחיל לחשוב את המחשבה הזאת, אז רבנו אומר פתא, התחיל להתחרט, ואף על פי שאחר כך חזר למקומו. אז רבנו אומר, תדע לך, זה לא במחשבה אחת אתה יוצא מהכל. חזר למקומו, הכוונה, חזר וחזר אל השחרות. אז רבנו אומר, אך מחמת שכבר התחיל להתחרט, היה מבלבל אותו המחשבות שחרטה ותשובה בכל פעם. התחלת כבר את המסלול, אתה כבר במסלול. אתה כבר נמצא בתוך המסלול, ו... אז פה למעשה, רואים פה את הנקודה הזאת, לכן רבי עקיבא שהיה שורש התורה שבעל פה, כמובן בספרים הקדושים הרבה, ורבי עקיבא היה
כמדון שפלו הזכרנו, שורש נשמתו נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה, מהשין עין נאורין עליונים, וראיתי ספר של אחד המקובלים הגדולים, מתלמידי רבנו ארי, והוא כותב, לעתיד לבוא, יש שיעורי תורה בסודות חיבור עולם המלבוש עם האור אינסוף. עכשיו אנחנו מבינים מה אנחנו אומרים. אמרתי מילים, אני לא... אבל אני מבין שזה מאוד מאוד גבוה. זה כן אנחנו מבינים, אבל מה זה אנחנו לא מבינים שום דבר בזה. אז, אבל למה אמרנו זה? כי החידוש שם, ורבי עקיבא ידרוש את הדרושים האלה. מי שילמד אותנו את התורה הזאת, זה יהיה רבי עקיבא. וזה חידוש עצום. הוא מסביר שזה דורש תגים בקוצים של אותיות, זה הולך על השורש האותיות שנמצאים בעולם המלבוש, והקוצים זה החיבור עם האור אין סוף. איזה תורה אני אזכה בעזרת השם ממש בקרוב לשמוע מרבי עקיבא בגן עדן. אז רבי עקיבא שהיה כל כך גבוה, היה כל כך גבוה, יש מקום, אני חושב שזה במסכת פסחים, כתוב ששאלו את רבי עקיבא שאלה והוא לא ידע, התוספות כותבים צריך לגרוס שם חכם אחר. למה? לא יכול להיות ששאלו את רבי עקיבא שאלה והוא לא ידע. ככה תוספות כותבים. אין מציאות שרבי עקיבא לא ידע להשיב על שאלה. אז עכשיו, כל כך גדול היה רבי עקיבא, ואנחנו רואים שרבי עקיבא, קודם כל, מאיפה הוא בא? גם בן גרים, גם בעל תשובה, רבי עקיבא. וכל העבודה הפנימית של רבי עקיבא, מה הייתה כל העבודה הפנימית של רבי עקיבא? מה הייתה כל העבודה שלו? כל מן דוד רחמנא לטב עביד. זו הייתה העבודה הפנימית שלו. עבודת התיקון הלב שלו, עבודת הלב שלו הייתה הנקודה הזאת. אז ולכן הוא זכה להגיע למקומות כל כך גבוהים. נגיד כמה דברים ככה בענייני דיומה, עכשיו כל כך הרבה אנשים סובלים. קודם כל, דבר ראשון, צריך ממש להתפלל אל עם ישראל, כי האיסורים הם נוראים. אנחנו, כל מי שנמצא בתוך, ברוך השם, כן, בתוך עולם התורה, בתוך מעטף, זה חממה. זה הדבר הזה. מספרים לי, אנחנו לא יודעים עד כמה נפגעים נפשית יש. אתמול סיפרו לי שלא מפרסים את זה, ויש הרבה אנשים שממש כבר לא יכולים לסבול, הם מתאבדים. 600,000. לא, מתאבדים, אני... לא מתאבדים, 600,000 עם פוסט-טראומה במדינה. פוסט-טראומה. זה אי אפשר, זה... ברור שיש פה... טוב, אין עוד מלבדו. אחרי הכל, הכל זה מבורא עולם. אנחנו יודעים רק שיש מי שמכניס את כל הטוב ובוע הזה בתוכנו. זה ודאי. אז השבוע חשבתי, בסיפורי מעשיות, במעשה מהקפצן השביעי, אז רבנו מספר שהיה גן, וכשהיה גנני, אז היה מטפל בגן, והכל היה פירות, והפירות היה הכי משובחים בעולם. ויום אחד נאבד הגנני, ובא מלך אכזר, והשאיר במדינה שלוש כיתות של עבדים. אחד הכניסו ניבול פה, אחד קט אחת, זה כל כך המציאות שלנו עכשיו. רבנו, זה הסיפור של הקפצן החרש. אז רבנו אומר, מאחר שאין שם ממונה, דיינו הגנני. הגנני זה מרמז פה על הצדיק, ושורש הגנני זה בסופו של דבר משיח. הוא בא עליהם מלך אכזר על אותה מדינה, ולא יכול לעשות להם דבר. למה? מכיוון שאת עצם נשמות ישראל, אי אפשר לפגוע בעצם נשמות ישראל, והלך וקלקל את החיים הטובים של המדינה, שהיה להם מן הגן.
ולא שקלקל את הגן, רק שהשאיר שם באותה מדינה ג' כיתות עבדים, וציווה עליהם שעשו מה שפקד עליהם. ועל ידי זה קלקלו את הטעם, שעל ידי מה שעשו שם העבדים, כל מי שרצה לטעום איזה טעם יהיה טעם נבלה. וכן קלקלו את הריח, וכן קלקלו את המראה, שהחשיכו את העיניים. והכל זה על ידי מה שעשו שם. ואז הבן אומר, ואיך הם, איך הם, איך הם קלקלו את זה? באיזה אופן הם קלקלו את זה? טעם, ריח ומראה. טעם, ריח ומראה, כי זה מרמז על קלקול הנפש, רוח, נשמה. אז הוא אומר, רבנו אומר פה, עכשיו, בעדיין רבנו לא הסביר איך הם קלקלו את זה. עכשיו, בהמשך הוא כן מסביר איך הם קלקלו את זה. שהבטלר, זה הצדיק האמת, אומר, באתי למדינה וראיתי שיש אנשים שאומרים איזה דבר על הצע. ואחר כך מתקפצים עליהם עוד איזה בני אדם, עד שנעשה איזה קיבוץ, ואומרים איזה דברי הלצות, והם מחייכים ושוחקים. אז הכל נראה שחוק כזה, מיטה דבדיחותה. ושמעתי שמדברים דיבורים של ניבול פה. וזה אומר דיבורי ניבול פה, וזה אומר בדקות יותר, וזה שוחק, ויש לו הנאה מכך. וזה גלקל את כל הטעם במדינה. הניבול פה גלקל את ה... אחר כך הלכתי להלן לעיר אחרת, ראיתי ששני בני אדם מריבים זה עם זה. והלכתי לבית דין, ופסק להם, חזרו ונתקוטטו, וראיתי שם שכל עד שראיתי אתם, שראיתי את כל הבתי דין בעיר, וסקלתי שאין שם אמת. אין שם אמת בבתי דין. אז הדבר הראשון היה ניבול פה, הדבר השני קלקול המשפט, והדבר השלישי זה הניוף. שימו למה שלושה דברים. הליצנות, הקלקול המשפט והניוף. זאת אומרת, זה מה שפעלו, ועל ידי זה קלקלו את הטעם, ריח ומראה שהיה באותו מקום. זה הקלקול של הנרן, הדבר הזה. וכדי לתקן, כדי לתקן את זה, הוא לימד אותם. הם לא ידעו, בני המדינה לא ידעו שיש בהם כיתות עבדים, שזה מסכסכים ביניהם ומכניסים את הליצנות וקלקול המשפט ואת את הניוף. הם התערבבו ביניהם, כאילו הם חלק מהם. הם לא ידעו את זה. עד שהוא התחיל, רבק הצדיק של אותו הדור, זה צדיק האמת, גילה להם את כל זה. ואמר להם, את זה אתם חייבים לתקן. כי אחרת לא יהיה לכם לא טעם, לא ריח ולא מראה. בזה. כי כל הדברים האלה מקלקלים, תשימו לב. עכשיו יש, לא כל דבר במדיה, אבל כמה מקלקלים את זה. ליצנות, זה רק פותחים את התקשורת, או שומעים את זה, כמה זה מלא ליצנות וניבול פה, לא זה. רק אם מסתכלים, קלקול המשפט, טוב, בוא נדלג על זה. לא צריך לדבר על זה. זה כבר, אנשים, אני חושב, מרגישים זעם כבר בלב. איך אפשר זה? אם היה אפשרות. איזה שקר יש שם שאי אפשר בכלל, אי אפשר בכלל לתאר. בצביעות ובשקר שיש שם. זה כל כך הרבה צביעות ושקר, שהם כבר לא יודעים שהם בצביעות ושקר. ולא, זה, לא חיים שם. אחד היסודות של הצביעות והשקר, זה כתוב במדרש רבה בחומש ויקרא פרשת שמיני. כתוב שם המדרש אומר מה קלקול המשפט של הרומאים, של האדומים, של עשיו. וכאן הם שם, מה הקלקול של המשפט? אז מה הם אומרים שם? המדרש אומר שופט רומאי דן. המדרש אומר שופט רומאי דן מישהו על שלוש עבירות שהוא עשה אתמול. לא, שהוא עשה, שלוש עבירות. אני זוכר כישוף, ניאוף וגזל. הגזל, או גזל או רציחה, אבל שואל, הוא דל אותו למוות. הוא אומר, על העבירות האלה הוא דן למוות. ועכשיו, שהוא דן אותו למוות, השופט הרומאי מתכופף לחבר שלו שיושב לידו ואמר לו, אתמול בלילה אני עשיתי את שלוש העבירות האלה. אז עכשיו זה לא מובן, זה לשון המדרש. עכשיו זה לא מובן, עשית את זה אתמול בלילה, איך אתה דן אותו עכשיו למוות? את הדבר הזה. ועוד גם אתה מספר שאתה דנת אותו, שעשית את העבירות האלה. אז למה אתה דן אותו למוות? או למה אתה לא מתבייש גם לספר את זה? כי זה יסודות משפט השקר. מה היסודות של משפט השקר? היסוד של משפט השקר זה לא העניין אם לעשות עבירה או לא לעשות עבירה. זה בכלל לא העניין. אלא אם להתאפס או לא להתאפס. נתפסת אתה אשם. לא נתפסת, אתה לא אשם. מצידם תעשה את כל העבירות, רק תבין, אנחנו בנויים למעשה לא על יסוד
האמת המוסרית האמיתית, אלא על יסוד אם נתפסת או לא נתפסת. סיפרתי, השבוע היה לי, עכשיו הייתי צריך להיות איזה יהודי נתפס על זה, על קנאביס, גס, אז הייתי צריך לבוא לבית משפט קצת, להמליץ טוב עליו. באמת, באמת יהודי מסכן, מה זה? עכשיו אני שומע אותם מדברים על, יצא לי לשמוע איזה 2-3 דיונים שלהם. העורך דין, הסנגור שלו אומר, הוא מדבר, הוא היה באמת עורך דין טוב. רק הוא אומר, בוודאי שאנחנו חייבים לשמור את החוק, אבל, ואז התובע אומר ככה, והשופט עונה לו ככה. עכשיו אני מסתכל עליהם, אתם כולכם מעשנים קנאביס. כולכם שם נמצאים. מה ההצגה התיאטרון הזה בכלל שאתם עושים? זה היה ממש, הרגשתי שנמצא בהבימה, וזה הצגת תיאטרון. אותם נשפוט לבצעות. מה? אותם צריך להכניס לשפוט. את האמת, אני ממש התפללתי עליהם, שיקבלו שכל אמיתי. אתם בתיאטרון, אתם לא מבינים שאתם שחקנים? אתם כזה משחק שהם אפילו לא יודעים שהם, אני לא כעסתי עליהם, אני ממש ריחמתי עליהם. זה היה אנשים טובים, רק הם כל כך שבועים במציאות של שקר. אז אחר כך שאלתי את העורך דין, הוא היה אדם חיובי. אמרתי לו, תגיד, יש שם מישהו ביניהם שהוא לא מאשר? אמר, על מה אתה מדבר בכלל? תשאל, מה, הם לא שותים מים? הם לא בני אדם? מה? זה לא, זה תיאטרון של שקר. אז ברגע שאין תורה, אין הסתכלות של התורה, זה מה שרבן אומר פה. הכניסו שקר, אחד היסודות. אז שימו לב, אחד זה בעצם הדיבור, דיבור של ניבול פה, זה תיקון הדיבור. הדבר השני זה תיקון המשפט, והדבר השלישי זה התאווה הידועה, זה תאוות ניוף. שלושתם הם נפעלים על ידי השלוש כיתות של עבדים שהמלך השאיר במדינה. כמה זה קורה עכשיו הדבר הזה, זה כל כך, ככל שאדם נופל פה, אז הבן אומר, זה קלקל אצלם את הטעם, את הריח ואת המראה, זה קלקול נפש רוח נשמה, ובעצם זה עולם התוהו, זה בעצם נפילה וירידה לעולם התוהו, זה השם יעזור, השם ירחם על הדבר הזה, עד שבא הצדיק ולימד אותם ואמר להם, אתם רוצים לתקן את המדינה, אתם רוצים איזה, תתקנו את השלושה דברים האלה. השלושה דברים האלה, חייבים לתקן את השלושה דברים האלה, ואז שהם התחילו לתקן, הם התחילו להבחין. כי כשיהודי מתחיל לעסוק בתיקון הדברים, הוא מתחיל לראות, להבדיל בין האמת ובין השקר. אז רבנו אומר, שעד שנתברר אצלהם האנשים של המלך האכזר, מי בדיוק פה הוא השליח של הזה, מי מפעיל את כל המהלך הזה, וגירשו אותם, ותקנו את המדינה מהעבירות, בתוך כך נעשה רעש. עכשיו זה שלב בית, שלב נוסף קורה פה, נעשה רעש. אפשר אף על פי כן, זה המשוגע שהולך ואומר שהוא הגנני, וכל אחד מחזיק אותו למשוגע וזורקים עליו אחריו אבנים ומגרשים אותו. אפשר אף על פי כן, אולי הוא הגנני באמת? עד עכשיו לא הייתה להם אבא אמינה. שיש ניאוף, גם הדיבור וקלקול המשפט, אין להם בכלל אבא אמינה לחשוב שהוא לא משוגע, המשוגע הזה. הוא ודאי משוגע. אבל אחרי שהתחילו לתקן, התחיל להיות להם אבא אמינה. והלכו והביאו אותו לפניהם, ואמרתי, בוודאי זהו הגנני באמת. זה המשוגע הזה, זה הגנני באמת. זה ממש הסיפור הזה, זה הסיפור של הקפצן החירש, זה כמעט פלא, זה כמעט פלא. מה? זה מה שקורה היום. אבל זה לא רק שזה קורה, זה אחד לאחד. זה ממש, רואים את זה במציאות שלנו. שלושת היסודות של העבדים שנמצאים בתוכנו, זה לקלקל את הדיבור, לקלקל את המשפט ולקלקל את התאווה הידועה. זה ממש, אתה רואה, כל... לקלקל את המשפט, והכוונה גם לכנסת ישראל שמחוקקים את החוקים. לא, מכילה, תמיר, אני חייב לשאול אותך שאלה. אני מבקש מכילה. מה אבא אמינה שלו? אתה יודע, הגמרא אומרת על דבר שהוא פשוט, הוא פשיטה, ברור, שם זה, משם ומבית המשפט מתחיל כל הקלקול הזה. זה ברור. הם כבר חיים בתרבות כזאת, במציאות כזאת של שקר, כמו שאמרנו. אני אומר את זה בלימוד זכות, אז הם כבר לא יודעים שהם בתוך שקר. זה מה שראיתי. ראיתי דיונים, אני ממש אמרתי, שחקני תיאטרון,
הכל הבעיה שהם לא יודעים ששחקני תיאטרון. הם עוד חושבים שהם בכלל אומרים איזה נקודת אמת. היה שם כמה אנשים שתפסו אותם, אז אחד אמר לי, אחד מאלה שתפסו אותם, אמר לי, הם באו, לקחו ממני את מה שהם תפסו. אז הוא אומר, לא יכולתי שלא להגיד להם. אמרתי, חומר טוב, נכון? אתם יודעים שזה חומר טוב. זה כזה שקר וצביעות בכל המהלך הזה. אבל מה שבאמת הנפקא מינה שלנו, שנדע שפה זה המקומות שצריך לתקן אותם. ככל שנתקן את השלושה נקודות האלה בתוכנו, ממילא נמשך תיקון על עם ישראל. כי אנחנו רואים, עם ישראל... שוב פעם, תיקון הדיבור, תיקון המשפט, ומה עוד? תאווה ידועה. כן. לגבי העניין של תיקון הדיבור, נקודה מאוד חשובה. יש גם עניין, אפילו את המילים שאדם משתמש, אפילו מילים שאדם משתמש, להשתמש ב... הוא צריך להגיד את זה, נע. משהו שהוא באמת צריך להגיד את זה, להשתמש כמה שיותר מילים נקיות. אפילו שאין לו כוונה, זה. אפילו שאין לו כוונה זה, למשהו לא טוב. למשל, לפעמים אדם משתמש במילה של כללה או משהו, גם זה לא. והוא לא מתכוון עכשיו למשהו רע. הוא מתכוון אפילו למשהו טוב. גם, אז עיקבה כתוב כמה... והבהמה אשר היא לא טהורה. תכתוב טמאה, תקצר. לא. למה? כדי ללמד אותנו את היסוד הזה, שאפילו משהו שצריך להגיד וצריך לכתוב, כמה שיותר מתחברים ללשון נקייה, זה פועל מאוד בתיקון הדיבור. לשון הרע, ליצנות, זה ודאי ודאי שזה קלקולים נוראים. אנחנו אומרים, גם יותר מזה, אפילו שאדם לא מכוון לזה, באמת כן מכוון לטוב, להשתמש בלשון נקייה. זה מאוד מעניין. ראיתי איזו שאלה ששואלים, שאלה נקודה הלכתית. כתוב שמה שיש שתי קורבנות, פסח וחטאת, שאם הוא שוחט אותם שלא לשמם, אלא לשם קורבן אחר, הם פסולים. אבל עכשיו, אנחנו גם את זה אומרים, אבל גם אם הוא אמר לשמם ושלא לשמם, זאת אומרת הוא אמר שתיים, לשם פסח, לשם שלמים, או לשם פסח, לשם עולה. אז גם זה פוסל. גם באופן כזה שהוא שיתף פה שתי מחשבות הוא גם פוסל. והמשנה מביאה דוגמה לזה. מביאה לי דוגמה לזה. אז מה הדוגמה שמביאה? לשם פסח, לשם שלמים. או לשם שלמים או לשם פסח. זה משנה במסכת זבחים. אז שואלים שאלה על המשנה, שרבי כתב את המשנה, למה הוא נתן דוגמה רק בקורבן פסח ושלמים? הרי יש לך עוד קורבן אחד לתת דוגמאות, שגם הוא פוסל. קורבן חטאת. החטאת הוא לא לשם חטאת לשם עולה. שואלים את השאלה הזאת, למה לא נתת דוגמה גם מקורבן חטאת? ראיתי תשובה נפלאה מאוד. רבי העדיף, אם אפשר, לא להזכיר את השם חטאת. אפילו לא להזכיר את השם חטאת. לכן נתת דוגמאות מפסח ושלמים שאליהם שם קשר אפילו למילה חטאת. זה כבר, כמובן, זה תיקון הדיבור במקום מאוד, זה, מאוד גבוה. לא, לפעמים אנחנו חייבים להשתמש במילים אולי לא הכי נקיות או זה. לפעמים יש הכרח, אבל השאיפה שלנו, אנחנו צריכים להשתדל כמה שפחות. וזה תיקון, עד לשם מגיע תיקון הדיבור. איך אנחנו יכולים לעשות את תיקון המשפט? תיקון המשפט? אם אדי לא היה מצלם אותי, הייתי אומר לך תשובה אחת, אבל הוא מצלם אותי, אז אני לא אגיד את התשובה הזאת. זה ללמוד את כל היסודות, קראתי בבדיחותה, אבל... ללמוד את כל היסודות של המשפט האמיתי. והיסודות של המשפט האמיתי זה בדרך התורה. בתורה, הצדיקים, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, מלמדים אותנו את יסודות המשפט האמיתי. והיסוד של המשפט האמיתי זה שאדם שופט את עצמו על המידות שלו, על התאוות שלו, על המקום שבו הוא נמצא. משם זה מתחיל תיקון המשפט. תיקון המשפט זה מתחיל ברגע שאדם שופט את עצמו, ולא הולך לשפוט אחרים. ואחר כך יש מצבים שאדם כן צריך לשפוט את בחוץ. זה אפילו מצבים מוכרחים. אבא צריך להסתכל, ללמוד איך להסתכל נכון על הילדים, הוא חייב בחינוך ילדים. צריך לדעת מה נכון, מה לא נכון, מה צריך לתקן, מה לא צריך לתקן. ובהרבה דוגמאות בחיים יש לנו את הדבר הזה. אבל חייב לדעת, התחלת התיקון המשפט האמיתי זה שאדם שופט את עצמו. אם אדם לא עוסק במשפט עצמו,
אין לו בכלל מה... כל מה שהוא עושה בחוץ זה חוכה והתלולה. סתם ניצנות. אני לא משאים אף אחד, כי אני יודע, אנשים זה תינוקות שנשבו, הם לא מבינים את הנקודה הזאת. אבל אנחנו צריכים לברר את נקודת המשפט, לדעת, התורה מלמדת לנו, את התורה והצדיקים כמובן, מלמדים לנו את סדר המשפט האמיתי. אז קודם כל זה שאדם שופט את עצמו. ככל שאדם שופט את עצמו, הוא גם יכול לשפוט אחרים. ומשם זה נובע. זה יסוד אחד. יסוד נוסף זה לדעת שהתורה בעצם זה באמת רק על ידי התורה התגלה בעולם. הנקודה הזאת היא שנקרא תיקון המידות ותיקון המוסריות. אין בשום תרבות אחרת ובשום אומה אחרת לא היה מושג כזה להיות טוב. תקנו, למשל, בהיסטוריה של ההתפתחות העמים, אתה יכול לראות את זה, שהגיעו, גם זה היה אחרי מתן תורה, שהגיעו עמים, מה היה ההתפתחות, מה היה ההתפתחות המחשבתית שלהם? אנחנו נתקן, למי שזוכר משנים קדמוניות, היה כזה מושג שנקרא חוקי חמורבי. אחד המלאכים, האוגדיות. מה היה התיקון שלהם? אנחנו נעשה משטרה, גוף ששומר, שלא ירגו אחד את השני. עכשיו, אף אחד לא דיבר פה על מוסריות, או על תיקון האדם. דיברו פה על איזשהו תיקון חברתי, זו הייתה ההשגה שלהם. זה גם בא מהתורה, אבל זה כל ההשגה שלהם. אין בכלל מושג בעולם, בשום אומה, בשום תרבות, בשום דת, בשום מקום, אין בכלל מקום שנקרא תיקון האדם עצמו. אלי, לפני כמה שנים, איזה מסע ומתן, איזה דו שיח עם כמה מחנכים, לא שומעים תורה מצוות. אמרתי להם, מה אתם בכלל מחנכים? אין לכם בכלל יסודות של חינוך. אתם מחנכים את הנוער? אתם מחנכים את הילדים? איזה חינוך יש לכם? בסדר, אתם מביאים להם חומר בגיאוגרפיה ובחשבון. אבל איזה חינוך למידות? איזה חינוך ל... כי ברגע שלא מחוברים עם התורה, אתה רואה, אין בכלל התייחסות לדבר הזה. אז זאת אומרת, אין בכלל באמת מושג של חינוך. משרד החינוך זה סתם, זה סתם בדיחה כזאת. מה? משרד, נכון. בסדר, הגדרת את זה טוב. לא צריך להרחיב, אתה אומר, מה הדבר הזה. משרד, צריך עבודה, אז בסדר, ברור שאני יש עבודה. זה תיקון המשפט. לכן, ברגע שאין תורה, כל החוקים שלהם זה, היסוד שלהם, לא עניין אם עשית עבירה או לא עשית עבירה, אל תתפס. נתפסת, תשלם עכשיו. אבל אם לא נתפסת, אתה מספיק נוכל טוב, אין שום בעיה. הם בעצמם נוהל את זה. ככל שהם יותר בצמרת, כולנו יודעים איפה הם בדיוק אוחזים. אין להם שום בושה לבוא ולדבר בלעת כנגד איזשהו עניין מסוים, שהם הכי הכי פושעים בעניין הזה, או הכי שבועים בעניין הזה. זה מה שהמדרש שהזכרנו קודם. המדרש אומר את זה מפורש. והתיקון השלישי זה התאווה, זה צעקות, צעקה לקדוש ברוך הוא. פה אנחנו צריכים לבקש הרבה מהקדוש ברוך הוא שיציל אותנו מהדבר הזה. כמובן, יש גדרים שאנחנו עושים, נלחמים, משתדלים, בוודאי שכן. אבל הנקודה הפנימית זה בעצם הצעקת הלב לקדוש ברוך הוא. ימי פורים הקדושים והנפלאים מתקרבים. חז"ל תקנו לנו מצווה והנהגה ערב פורים, לתת מחצית השקל. מחצית השקל מוערך 26 שקל. עמותת קהל תרוג פונה מקרב הלב, מעומק הלב. אנחנו פונים אל הציבור ומבקשים שיעזרו לנו להמשיך את הפעילות שלנו. אנחנו עושים השתדלות ומסירות נפש מאוד גדולה, כל העובדים בעמותת קהל תרוג, שכל אחד שמתכוון ורוצה לתת את ה-26 שקל, שיפנה את זה לעמותת קהל תרוג, ואנחנו מודים לכולם על המאמץ ועל ההשתדלות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.